הורים יקרים, תלמידים אופק. לעניות דעתי, שיר זה אומר את תמצית סוד החינוך באופן מושלם. שלח לחמך על פני המים, כי ברוב הימים תמצאנו. ילדים, משפט זה שמופיע בתנ"ך ונאמר על ידי שלמה המלך, מלמד אותנו שבחינוך המחנכים, ההורים, המורים, משקיעים את מרב המאמצים לטובתכם. אבל אי אפשר לדעת איפה, מתי, איך וכמה התוצאה של התהליך החינוכי תופיע. אפשר לדעת מה דבר אחד. החינוך משפיע לטובה. ולפעמים השפעתו הטובה נסתרת, אך לא לנצח. יום יבוא, אולי מחר, אולי בעוד שנה, ואולי אחרי שאתם תקימו בית ומשפחה, וההשפעה הטובה תתגלה. פעם נשאל הרבי מקוץ, המכונה הקוצקר, אחד מגדולי ענקי החסידות, מדוע בתפילת שמע ישראל כתוב, שימו את דבריי אלה על לבבכם, ולא בתוך לבבכם? ענה הרבי, זה הקסם הפנימי שבחינוך. בחינוך, המחנכים שמים את הדברים, המוסר, הערכים, האידיאליים, על הלב. ואי אפשר לדעת איפה, מתי, איך וכמה. אבל יום יבוא, הדלת ייפתח, וכל מה שהיה מונח על הלב, פשוט יחליק וייכנס לתוכו פנימה. חווינו שנה שלמה ביחד, קראתם משהו, ברוח הזאת. היו רגעי אושר וגם רגעי משבר. והשתדלנו להפוך כל אתגר להזדמנות. אך לרוב הייתה לנו תקופה של שגרה מבורכת, טובה ונעימה. של בנייה והתפתחות אישית וכיתתית, וכמו כן למידה איכותית ומשמעותית. בלילה שלפני היום הראשון ללימודים התקשר אליי אחי הבכור, שאיך קוראים לו? אוהד, וכך אמר, ברק, תקשיב לשיר ילדים, זה, תמחה את הדמעות מעל פניך, ואז נחזור אליי, ונדבר. וכך היה. מעל הכל ניגשתי למלאכת החינוך וההוראה, תחת גולת הכותרת הבאה, בליבי קורע ומשתחווה, חסוך מליבם, בושה ועלבון ופחד. השתדלתי בכל מאודי לעמוד במשימה, ולרוב הצלחתי. ולפעמים טעיתי. על כך אני מבקש סליחה, מכל הלב. אבל מובטח לכם דבר אחד, שכוונתי הייתה טובה. ושוב סליחה. והמון תודה. למה? כי אומרים חז"ל, הרבה למדתי מרבותיי, ומחבריי יותר מרבותיי, אבל מתלמידיי למדתי יותר מכולם. ילדים אהובים, תודה לכם, לכולכם, לכל אחד ואחד מכם, על כל השיעורים. לא באנגלית, לא בחשבון, לא בעברית ולא בחינוך גופני. שיעורים על החיים, על תהליכים חינוכיים, על מידות טובות, על בחירות, החלטות ועוד. דלת הדס, אתם כיתה מדהימה. כל אחד ואחת מכם הוא יעלום מיוחד במינו, בעל צבע וצליל משלו כפרט, ואוצר נדיר בכיתה שלמה אחת. הורים יקרים, בשנה הבאה נפתח את הדלת, ובתי הבכורה תעלה לכיתה א', ולפתע אני חש כי הרוח פורצת פנימה דרך עיניה הגדולות, ולרגע נדמת בעיניי הדלת ללא הערי. לראשונה בחיי אהיה במשבצת שלכם מול בית הספר ומערכת החינוך. בזכותכם יש לי סמל, מופת ומודל לחיקוי. תודה. יאנוש קורצ'אק אמר, אם אתה רוצה לתקן את העולם, תקן את החינוך. לכבוד הוא לי לקחת חלק במאבק המלחמתי בשדה הקרב החינוכי.
ולסיום ברצוני ללחוש לכולכם, ילדים ומבוגרים כאחד, את התפילה שבשיר בו פתחנו. וליבי מבקש, יהיו נשמרים, יהיו אהובים וקרובים, ותמיד תלכו לשדות של אמת, לשדות של שמחה ויופי. שהשם ימלא כל משאלות לבכם לטובה, ומאחל לכולכם שפע של בריאות, עושר, ברכת שמיים והצלחה בכל, אמן. בהערכה רבה ואהבה גדולה, ברק. תודה רבה לכולם, המשך